רוצים לצלם טיקטוק חדש? יאללה. יאללה, תקשיבו, יש אתגר חדש בטיקטוק של ריקוד שנקרא ריקוד התרנגול. אנחנו עומדים ברכבת, את מכירה? לא. לא מכירה? באמת? לא ראית את זה? לא. עומדים כולם ברכבת, גם אתה רוצה? כן. יאללה, גם לא. יאללה, כולם עומדים ברכבת, מי רוצה להיות ראשון? אני. את ראשונה? יאללה, אז את עומדת ככה. כולם עומדים ככה, מסתכלים ישר, לא מסתכלים לטלפון, מסתכלים ישר. ויש כזה 1, 2, 1, 2, 3, 4, ואז עושים ריקוד התרנגול. בידיים וזה. לא, ככה. אוקיי. אוקיי? אבל בצורה שהיא כאילו תהיה הכי תזוזתית, לא לעמוד ולה. כן, זה טוב. כאילו ככה? כן. 1, 2, 3, ו... איזה גדול. תבדוק לא, אני כזה... וואי. את בוא. זרמני אני, כן. אז לעשות ככה, ואז להסתובב, ואז זה. אני זורמת לי, יואו.